רוצה לראות מה האינטרו שלה? לא! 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 די! אדיר המלך! אדיר המלך! אדיר המלך! אדיר המלך! אדיר המלך! אדיר די! לא! אתה המלך! אדיר די! די! אז תברכי. 3 שניות. רגע, לא! רגע! ליד התיבה. לא! אני בשביל לעשות אינטרו! נשבעת לך אדיר! אני נשבעת אז למה ליד לך! המיטה? סליחה. אדיר המלך, אדיר המלך. עופי מכאן. אדיר המלך, אדיר המלך, אדיר המלך, אדיר המלך, אדיר המלך, אדיר המלך, אדיר המלך. תודה. אוי, מה? לא רוצה, כיוונתי לתקרה. איי. כיוונתי לתקרה. איה. אין לי מושג איך זה הגיע אליך. נשבע לך. נשבע לך לא, אבל גם יהיה את העיוני, למה? אוי. אני צריכה לחנות. איה. נשכתי אותו. אני צריך 2 כלבים לזלבים. מה? לזלבים, כן, משהו שאמרתי. אדיר, מה עם המחסן שלנו? המחסן שלנו חרא. נו, אז בוא נלך לעבוד עליו. אז המחסן שלנו חרא. רגע, כמה כישופים יש לחולצה הזאת? לחרא שלי יש יותר כישופים. יואו, איזה זבל זה. מה, למה שמתי פה את הקשת שלי? כי אתה מטומטם. גם את. תודה רבה. לא, כן, מתחר. בוא'נה, אפשר להכין כבר איזה 8 גן פאודר. גן פאודר סדיר? TNT. כן. ידעת את זה רק עכשיו? לא, מה פתאום? איך הגעת? סתמי כבר, יא זבל! אם אתה מנסה להרוג אותי, אתה מת. אם את מנסה לרצוח אותי, את מתה כפרה, יואו, את מתה. וזה כזה בטוח. אתה אמרת עכשיו love you? למה שמת חצים בתיבת אוכל? איך הגעת ששמתי חצים בתיבת אוכל? למה מצאתי 4 חצים בתיבת אוכל? כי את מטומטמת. את שמת את זה ואת מנסה להאשים אותי. סליחה? מה זה הייתה צריכה לעשות עכשיו? צרחה של זבל, שזאת ניקול זבל. ניקול, כמובן שכדאי לך להכין דלת באירון, כן? מה? אבל אין לנו מספיק. לשני דלתות מהאירון, אין לנו? יש לנו 3. כאילו אם אני עושה לך כמה את זה... דלתות האירון יש לנו כבר? עכשיו, 0. ניסה לכם סחרחורת. שים חלונות, מה זה? תעשה אוויר. סליחה. חמרן. לכי תכיני לי חלונות. אוקיי. תיזהר אם אתה מנסה להרוג אותי. אני מציע לך לעבוד כמו שאת אומרת. מה? איך קוראים לזה? נו. דלתות מהאירון. אוקיי. מהר! אני מחבר לי. וואו, מעניין לי. רגע, פתחי רגע ותחכי אחורה. רוצי אחורה. פאק, אני לא מאמין. עוד פעם? כן, יאללה, עוד פעם. 3, 4 ו... רגע, לא מתרחק, לא. יאללה, עוד פעם, 3, 4. עזור. 3, 4 ו... נו! פרי. אתה רוצה דלתות מגולד? אי אפשר להכין דבר כזה. גילית לי. זורקים אבנים בועלים. כי אדיר ערבי. I know it's true. נשאר לנו 4 גולד. כל אם תראי את הדלת שלך, את תמותי. הדלת שלי זה הבית שלך, יא חמודי. אבל תראי את הדלת שלך. שלי? בוא נכין גולדן אפל! הגולדן אפל! אם את מכינה את זה, את מתה. למה? כן, אני לא רוצה שתכיני את זה בלעדיי. טוב, אז בוא. אני רוצה להכין גולדן אפל. בסדר, אני אקח את המצרכים ואני אביא לך אותם. תזרקי לי גולדן אפל. בוא. לזרוק, להכין לך ואז לזרוק? לא! קח תפוח. ייי, תפוח! וקח 8 גולד. יש פה לגול! נו כבר! רגע, הוא לא זורק לי.
כעבור 5 שעות. לא, בסדר, בסדר. אני אנסה עם הסדרת. או, תודה לאל. הזרת אוהבת אותך מאוד מאוד. איכס, מה את אוכלת את הזרת שלך? גול נפש. איך יצאתי לכאן? אומייגאד! MLG גולדן אפל! תראה לי, תראה לי, תראה לי, תראה לי, תראה לי, תראה לי. תראי! תביא לי. פאק, אני עוד שנייה אוכל אותו. די, נו, אדיר, תביא לי לראות. לא רוצה, אני שומע אותו אצלי בטבע. לא! יש לי רעיון, יש לי רעיון. בוא איתי, בוא איתי. רגע. נו, כמה זמן? הסתבכתי. איך הסתבכתי. תכיני טבע. אין לו. זוזי! תכיני כמה שיותר תיבות וכמה שיותר מהר. טוב, להכין כמה תיבות שאפשר? כן, וקחי יש פה עוד עצים. בואי, קחי יש פה עוד עצים. בטוח איזה סטאק. תעבדי במקום. MLG. מה זה MLG שאתה כל הזמן? הרש לי! שמחה לדעת? וואי, אנחנו יכולים להכין רק כמה 8 תיבות. מה? אין סיכוי, הבאתי לך איזה סטאק וחצי. 10 תיבות בסך הכל. טוב, יאללה, מה אני אגיד? שים פה תיבה אחת. אחת? כן. תודה. זה בשביל הדברים הכי מיוחדים. לכי תביא, נו, מה? חרבות דיימונד. שקיות בעיניים. מה קשור? יש לי שקיות בעיניים. אדיר, איך אח שלנו הקטן אומר? מה? נו, שכחתי. נו מה? מה כתוב? אה. איך הוא אומר? מה כתוב? אדיר, אפשר רשות לחטט לך בטבע כדי להביא חרב דיימונד? כן, אבל רק חרב דיימונד, כי אם לא, את לא... סתם. לא תעזי! עוד פעם אחת תעבדי עליי ככה, ואני ארצח אותך. למוות קר דם. היינו צריכים לצלם. תביא לי גם גרזן. תביא גם את הגרזן. היינו צריכים לצלם את זה. איך אני... תביא גם את הגרזן. אני אהוב אותה. אומייגאד, זה היה כזה את רוצה למות? אני כזה... צוחקת. ככה. איך אני כזה... אוי, זרקתי חדלתות מהאיירון. לא תודה, נורא. גם טוב. ניקול, אני צריך ללכת לחצוב עוד היום. טוב. אני אוהבת אותך. סתם. תמותי! תמותי! לא, בסדר, אני שונאת אותך, אתה שנאת חיי. תודה לאל. לא! אתה שנאת חיי, אני שונאת אותך, אני רוצה לגבור אותך. אני צריכה להטיס אותך לשמש. שתישרף שם, אמן. אוי, אדיר. את מוכנה להביא את הגרזן שלי? הבאתי. לא הבאתי. הנה. אוקיי, הנה. MLG יו. אדיר. אם את לא זוכרת. בא לי רקי, אמר לאשתו. לא, רגע! איך זה צרחה? תהרוג אותו! תודה. אדיר, אישה עיראקית אומרת לבעלה. לצערנו, אין לנו יותר עצים, נתחיל לחצוב את הבית שלך. חוצפה! אוקיי, אני מצטערת, אתה שנאת חיי. די, לא, אבל אדיר, באמת, תחזיר את זה. קחי. תודה. קחי. איך זה היה ככה? לא, אז זה היה. ללמעלה. ככה? כן. שמחה? כן. יופי, האמן תמותי.
שונא אותי. אחי, תודה. שלי. ועוד זומבי מאחוריי. איזה הצלחות את דופקת. כאילו, מה כבר קרה? הם יכולים להרוג אותי. ונשמעתי. עכביש קריפר. מעניין לי. את התחת. את הזין. סתם. עזור רק אלה! תתביישי לך! רגע, אני הולכת להביא את הקשת שלי. חרה, איפה אתה? חרה, איפה אתה? איפה החטא שלי? חטא שלי נעלם. חרה, איפה אתה? אוקיי, להחזיר הכל לתיבות. חרה. אופסי. פאק, ננעלתי. לא הכנת פשר פלייטס? לא, אני רוצה לשים את השוויון בזה. אם זה חזק, זה טוב. מה? השוויון. החדש שלי. אני שומעת. עכביש טיפס לנו על הבית. אדיר, עכביש טיפס לנו על הבית. בואו מפוצצים אותי פה. עכביש טיפס לנו על הבית. פאק, אני... יום אותם, לא אכפת לי ממנו. אדיר, אתה התפוצצת על ידי קריפר? כן, מאוד. למה? החיים לא שווים את זה, אחי. נכון. בוא נתחיל את הסקלטון. Everybody dance now. דו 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 דו. וואי, אתה כזה מת, אתה כזה... אני נשפע לך, אתה מת. אני חייב למצוא את ה... מי בא איתי? מי בא איתי מכות? זרוק! לכי תרביצי לו כבר, לכי. את רואה איפה לא? שמטתי? לא. הוא מטומטם. והשני איפה שמטתי. איפה מצאת? בתחת שלי. לכי כבר. פה, בוא איתי, תחפי עליי. איה. תודה, ניקול. אני לא מצאת את האוויר שלי. אתה מה? פאק. נראה לי הוא הרים לי את החרב, הקריפר. שיט. MC מסטר נעצר. לפחות תני לי רק לקחת את הסטייק. רק את הסטייק. טוב, אז אני מקווה מאוד שנהנתם. נחזור לכם כשה-MC מסטר. ה-MC מסטר עובד. תנו בסב ותנו בלייק. אדיר. נתראה בפרק הבא. אדיר. אני מקווה שהוא לא אדיר. כזה ארוך. מה את רוצה? כתוב סקסי. אדיר. רשום סקסי. רשום סקסי, אני לא מבין אותך. תראו מה מצאנו. סקסי. I'm sexy and I know it. נו, נכון, בדיוק. מה את רוצה? יאללה, בוא. עזבו, ניקול מטומטמת. עזבו. רגע, לא אמרת לי איך השריון החדש שלי. חרא. רגע, מה, לקחתי בשריון? כן. ניקול, אני ארצח אותך. לא, הרגתי זומבי וקיבלתי אותו. ניקול, את כזאת מתה. טוב, אני אחזיר לך אותו ברגע שתגיע. אני רוצה להוריד ויבה פה. מה זה ויבה פה? אל תוריד את זה, זה חרא. למה? כי זה לא טוב. אני מוריד את זה. זה לא טוב. ויבה. אדיר, זה לא טוב. V-I-V-A. V-I-V-A. אישית איזה פספוס. ויבה. וידאו. פה. יש כאן מיני זומבי תקוע במים. זה מה שאני מחפש. אדיר, זה זבל, אל תוריד את זה. למה לא? כי אל תוריד. לא, זה נותן לך לעלות סרטונים יותר מ5 דקות.
טוב, אז נתראה בפרק הבא של ציד.